עוד מבצע משמעותי מסתיים בצפון השומרון, במוקד מחנות הטרור. תקיפות מהאוויר ומהקרקע, חילופי אש סביב השעון. בימים האחרונים הצטרפתי בשלבי התכנון לקציני צה"ל במפקדת תיאום וקישור ג'נין של המינהל האזרחי, כשהם בשיא ההכנות למבצע שהיה הלילה בג'נין. נכנסנו ללב המחנה בג'נין, המקום הכי אלים ומסוכן במרחב. אם קורה לנו עכשיו משהו, אחד, יש לנו כוחות שמיודעים שאנחנו נמצאים פה ומוכנים לכל תרחיש ויכולים להגיע במספר דקות לכאן. אני נמצא במקום שישראלים כמעט ולא רואים מבפנים. ג'נין, אחד המוקדים החמים והמסוכנים ביותר ביהודה ושומרון. תראה, אנחנו נמצאים עכשיו בתוך ג'נין, ממש בלב העיר. כמו שאתה רואה, אנשים פה מסתובבים, חיים, יש פה תנועה. אם תהיה אפשרות, אנחנו גם נכנס פנימה, נעשה איזה סיבוב, בשביל שתראה בעין. מי שמלווה אותי הוא סגן אלוף אמיר, ראש מפקדת התיאום והקישור במינהל האזרחי במרחב ג'נין. האיש שמכיר כל סמטה כאן, הוא מנווט במורכבות של הקשר בין ישראל, תושבי האזור וגורמי הביטחון. עשינו מעצרים, ניקוי תשתיות, השמדת אמל"חים, וכמובן חיסול מחבלים. פעם אני מתלווה לפעילות מיוחדת של יחידת המינהל האזרחי ללא מדים, ללא נשק, חשוף לחלוטין. ליווי דיסקרטי של קצין צה"ל בדרגת סגן אלוף מהיחידה, כאן נחשף לראשונה לחלק מסודותיה של היחידה, שפועלת מאחורי הקלעים בשמירה על הביטחון הלאומי באזור יהודה, שומרון והבקעה. היתרון של סגן אלוף להיכנס לכאן באופן מסוערב וסמוי וסובב באמצע היום, במחנה הפליטים, בעיר, ואיפה שאתה רוצה, זה עצום. ראשונה מזה זמן רב, מצלמה של עיתונאים ישראלים מתעדת מקרוב את המציאות במחנה ג'נין. המקום שהפך לסמל של התנגדות אלימה ועימותים נחשף. אהלן. סבח אל-חיר. אהלן, סבח אל-חיר. כיף חלק. אבל עוד קודם לכן, פגשנו את קצינות מתק ג'נין מהמינהל האזרחי, ברגעים האחרונים שהם תכננו יחד עם שאר גורמי הביטחון את המבצע המורכב שהסתיים הערב. חלק מהתפקיד של המתק בכללי זה הזמת שמועות. אנחנו באמת מתעסקים בכל העניינים של הארגוני טרור שמוציאים דיווחים ברשתות חברתיות. אני לא יכולה לפרט יותר מדי על התיאום הביטחוני. מה שאני כן יכולה להגיד זה שהקשר עם המנגנונים המקבילים שלנו בצד השני הוא מאוד עדוק. תושבים שפגשתי לא ידעו שאני עיתונאי ישראלי. כאן, בסמטאות הצרות האלה, התרחשו חלק מהקרבות הקשים ביותר. באור יום, המקום נראה אחרת, אבל המתח מורגש בכל פינה. הבית חולים הזה משמש כן מחסה למחבלים, במיוחד שהוא קרוב למחנה הפליטים. חמושים שמסתובבים והכל, אבל מתוכם הם חושבים פעמיים אם מישהו מהם רוצה לצאת ולייצר פיגוע. הנה בתיעוד בלעדי מהיממה האחרונה, הטלפון של אמיר מצלצל, על הקו מידע מודיעיני חשוב. אוקיי. ולעבו איסה מוג'וד עונקי? זה הקצה השני של השיחה החשובה. בזמן קצר כוחותינו מאתרים ומשמידים את המטען בלב ג'נין. שברגע שהצבא נכנס לכאן, כל האנשים פה הולכים לבתים שלהם ופתאום הכל סגור. ואתה לא רואה תנועה בצירים. וזה חלק מהמחיר ההפסד שאנחנו גם משדרים לצד השני. ולא זאת בלבד, שיחה נוספת שהגיעה לידינו מציגה את העבודה המתרחשת תחת מעטה ערפל ודיסקרטיות מוחלטת,
שמתרחשת בתוך היחידה המסתורית, פעילות רגישה מתנהלת בין קציני המינהל האזרחי לבין ערבים תושבי האזור. אחי, בתית בחרת דמש, אול חרת דמש, ואין בחוק الحواجز. אעתיתק الموقع. אול חרת דמש, עند الحواجز, في בית מהדום קדים. وانت فاتح حرت الدمج على ايدك الشمال المسلحين بقعدوا فيها זאת אוניברסיטת ג'נין, אנחנו כאן, מדברים כמובן בשקט, לא רוצים לעורר פרובוקציה מיותרת. בכל מקום יש כאן גם גורמי טרור וכמובן אנשים מהרשות, אסור לנו להיות כאן, סיבה ברורה. יום אחד בג'נין חושף בפניי מציאות מורכבת שרחוקה מעיני הציבור הישראלי. מציאות של חיים בצל טרור מתמשך, של פחד ותקווה, של שגרה בלתי אפשרית, שספק אם תשתנה בתקופה הקרובה. מאז השביל אוקטובר, לכל אלה שסמכו בג'נין וחשבו שניתן להשמיד אותנו, הם טועים בגדול.